עניין אחר עכשיו, אחרי 5 חודשים בלבד, ריצוי שליש מעונשו, השחקן משה איבגי שהורשע בעבירות מין, השתחרר היום מהכלא. ביום שזה קורה, אל מול מחאת הנפגעות על שחרורו המוקדם, מתברר שסרט קולנוע חדש בחיכובו כבר נמצא בשלבי עבודה מתקדמים. עם הפרטים המלאים והסערה שזה מעורר, שלי טפירו כתבתנו לענייני משפט. אני רואה שאתה יוצא עם מחברת. דברים אישיים שלי. לבדו, כשבידיו שקית של ציוד ומחברת, יצא הבוקר מכלא חרמון שבצפון השחקן המורשע משה איבגי אל החופש. היחס אליך היה הוגן? לגמרי. זה מקום מדהים, יש הרבה מה ללמוד. חופש שכבר מעורר מחלוקת. התנגדו לשחרור שלך. הוא הוטרד מההתנגדויות של ארגוני אנשים? כמובן, גם אותי זה הטריד, אני מודה. הטענות הן לא מוצדקות משום שמדובר בשלב לא של גזירת העונש, אלא של שחרור מוקדם. ויש שני פרמטרים מאוד מרכזיים, ייחוד במסוכנות, והוא עומד בו בגאון. חרף התנגדות המדינה, איבגי, שעד לא מכבר היה אחד מהשחקנים והבמאים העסוקים במדינה, קיבל שחרור מוקדם מהמאסר שנגזר עליו, לאחר שהוא הורשע בעבירות מין ב4 נשים. פורסם היום שסרט חדש לא ידוע לך על סרט חדש? כל דבר בעיתו. אבל יש סרט חדש שאמור לצאת בקרוב. לאורך כל ההליך המשפטי הוא הכחיש את המיוחס לו, ועם פרסום ההחלטה על הגשת כתב האישום נגדו אף טען לקנוניה. אני לא יכול לא לחשוב שהכל זה פוליטי, אני לא יכול לא לחשוב על זה. לא יכול להתפסק בזה. אבל כל השלמות חקירה הם היו לטובתי. הם הנסו להשיג עדויות שמחזקות את הטענות שלהם, וכל העדויות היו הפוכות. יותר מזה, גם חלק תפרו את הדברים שהיו בחקירה, ובכל זאת הם החליטו להגיש את זה. אלא שכעת הוא מוקדם מהצפוי, איבגי צפוי לחזור ולחכב על המסך הגדול בסרט של יונייטד קינג, שבו השתתף ואותו יביים. צריך להתחיל ולהגיד שהשחרור המוקדם של איבגי אחרי 5.5 חודשים בלבד הוא אירוע שמעביר מסר מאוד בעייתי לחברה הישראלית, לנשים ולגברים. אסור לנו לשכוח שהמקום שממנו איבגי פגע באותן נשים היה בדיוק המקום הזה של הכוח, של הפרסום, של המעמד. להחזיר את איבגי לקדמת הבמה, להחזיר לו את המקום הזה, זה לפגוע במוגנות וביכולת של נשים ובזכות שלהן לסביבת עבודה בטוחה. בעלי יונייטד קינג מבהיר כי הוא בסך הכל רצה לעזור לשחקן ששילם את חובו לחברה, וחרף הביקורת הוא שלם עם ההחלטה. גמרנו, מגיע לו קצת להמשיך את דרכו ולחיות. אז אני בן אדם שאוהב לעזור, עזרתי לו, אז לא מגיע לי עונש, כולם יורדים עליי, מה עשית, מה לא עשית, אבל בסדר, אני אשלם עם זה ונלך קדימה. במסגרת תוכנית השיקום שהוכנה לאיבגי, הוא צפוי לעבוד במשתלה קרובה לביתו. מקורבה מבהירים כי במהלך שהותו בכלא הוא עמל על פרויקטים נוספים, וגם הם צפויים לראות אור בהמשך.